תהיה לי. שלום לכם, יש לי זמן קצר, לכן אני רוצה לחלוק איתכם את הרשמים שלנו מתמונת איום הטרור, ואני אעשה את זה על בסיס, אני אדבר חזק יותר, על בסיס חדשות טובות וחדשות רעות. בדרך כלל עדיף להתחיל עם חדשות רעות, כי זה יותר מעניין, אבל יש לנו חדשות טובות גם בתחום הזה, כי זה תוצאה מהרבה מאמצים ונסיבות אזוריות. ובכן, נתחיל האיום המרכזי על ישראל מוגדר תמיד איום החיזבאללה. חדשות הטובות בעניין הזה, זה לא חדש, אבל זה מהכנס הקודם ועד היום, זה התפתח בשני הצירים. אחד, האיום הזה מאוד מתעצם, ויש לו שלושה מימדים. טרור, זה הברחות, פיגועים, לא שומעים על זה, כי פשוט ידו של המודיעין הישראלי על העליונה, ורוב הדברים שהם מתכננים מסוכלים, אבל לכל מצב שבו אתה, יש לך הישג, אתה צריך להיות מוכן גם שתיקשה, מכיוון שכשאתה מתעסק עם יריבים, כדאי שתכבד אותם. אני חושב שזה אחד המאפיינים היום, לא מזלזלים בשום יריב, גם כי לקחי עבר, לא רוצה להיכנס לזה. האיום השני שיש מהם, אני לא אפרט, זה איום פוליטי, אין בלבנון נשיא. נשיא זה האיש היחיד שקובע שם מה קורה, ולכן אין נשיא, כי נסראללה שמקווה משכורת מהאיראנים לא מאפשר את זה. והדבר השלישי זה איום צבאי. מאחר וזה ארגון טרור, אנחנו קוראים לזה טרור, אבל זה לא טרור, זה איום צבאי, פוטנציאלי. הוא לא מופעל בגלל ההרתעה הישראלית, הבעיה עם ההרתעה שהיא מצב תודעתי. ויש פה תמיד במודיעין, אני אשתמש בשפת המודיעין הקלאסי, ציר יכולות וציר כוונות. בציר היכולות אנחנו מאוימים על ידי למעלה מ-100,000 רקטות, בונים יכולות מול מתקנים שלנו בים, והם בונים, מנסים לסגור את האוויר. הגליל הוא שקט משום שהם לא יכול, הם מרגישים שהמחיר שהם ישלמו עולה על התועלת שהם יפיקו. ולכן בשלב זה כבר תקופה ארוכה, בסופו של דבר נהנים משקט, אבל אסור להירדם בשמירה ואף אחד לא נרדם, זה איום מרכזי. אני אולי לא מחדש פה, אבל מהכנס הקודם עד היום, שני הקווים האלה, גם ההרתעה שזה החדשות הטובות, וגם האיום שהאיראנים דוחפים לו עם משאבים בלתי מוגבלים, שני הדברים האלה קורים. לגבי סוריה, סוריה זה שם טכני, זאת אומרת אין סוריה, טרגדיה אנושית נוראה, נוהגים להשתמש שם בנשק כימי אחד נגד השני, טרגדיה קשה שהנשק שמוגדר כלא קונבנציונלי, כלומר שאם אתה משתמש בו זה דבר חמור, ואם אתה חושף את עצמך לתגובה זה לא פחות חמור. היום, אחרי שסוריה ויתרה על 1,300 טון, טון של נשק כימי, היום הם משתמשים בנשק כימי שלכאורה לא אמור להיות בידיהם, כדי להרוג את אויביהם, ואויביהם הורגים את המשטר, וביחד הנשק הזה הפך לנשק קונבנציונלי. חדשות הטובות, ההרתעה שלנו עובדת, הם לא תוקפים אותנו. כל מה שאתם קוראים מדי פעם בתקשורת זה זליגות. ישראל לא מוכנה לזליגות, לכן התגובות חריפות, כדי למנוע הרחבת הזליגות. אבל בסך הכל אצלנו זה יהיה ארוך ושקט. רמת הגולן שלנו היא שקטה ויציבה. כשאתה מסתכל לצד השני, זה שחור חרוך ומוקה בטרגדיה נוראה. וכיצד משיגים את זה? משיגים את זה על ידי הרתעה ועל ידי מערכת של קשרים מקומיים ועוד שורה של אמצעים ועוצמה. אבל צריך פה להיות ערים לכך שארגונים כמו דעה שאין להם שום בעיית מדיניות להשתמש בנשק כימי, והם לא משתמשים מולנו בגלל ההרתעה, והם משתמשים נגד סוריה, והמשטר הסורי שהתחיל בזה משתמש נגדם. זו טרגדיה נוראה שנראית רחוק מכאן והיא קרובה אלינו. סך הכל מה צפוי, גם עם הסכם כזה או אחר, המצב שם כל כך לא יציב, הטרגדיה כל כך עמוקה, ההרס כל כך נורא, שהמשבר הזה הוא נראה כאילו ימשיך עוד הרבה זמן, למעשה מעורבים בו כוחות בינלאומיים מגוונים. המפה עתירת סתירות, למרות שהיא יחסית פשוטה, אפשר להסביר איך היחסים בין הטורקים, אני לא באתי בשביל זה, הקורדים בינם לבין עצמם, דאש מול ג'בת נוסרה ששינתה את השם, כל הדברים האלה זה מארג מסובך ששווה הרצאה בפני עצמה, לא היה לי זמן. שורה תחתונה, חדשות הטובות, נשמרת הרתעה, חדשות הרעות שזה מאוד נזיל. גבי ירדן ומצרים ודאש. פה אני רוצה לחלוק משהו, אני לא יודע אם זה יזכה להסכמה. מי זה דאש? יש פה מכון שלם שמסביר את זה מצוין עם אנשים מצוינים. אבל אני רוצה לומר לכם משהו מרכזי בעניין הזה. הדאש מתגרה ביותר מדי יריבים, ומבצע מעשים אכזרים בצורה מופרזת.
התוצאה היא שהוא יגד מולו את כל הגורמים האפשריים. עקב אכילס של דאש זה היכולת הצבאית להגן על השטח שעד עכשיו, עד לא מזמן, היה גדול משטח של הממלכה המאוחדת הבריטית. יכולת להגן על שטח כזה, להגן על מדינה שיש לה מוסדות שלטון, מוסדות משפט, מנסה להכיל את ההלכה בצורה אכזרית, מתואבת וכיוצא בזה, כל זה לא צריך פירוט. היכולת הזאת היא כבר לא נמצאת בסימן קריאה, היא נמצאת בסימן שאלה. מדוע? כי להגן על יכולות כאלה מול מערכת של הרוסים, האמריקאים, הכוחות הקורדים, הכוחות האחרים, בסך הכל הם מתכווצים. ולהלן דוגמאות, הם שלטו במערב עיראק, שזה היה איום ישיר על ירדן, הם סולקו משם. בגבול עם טורקיה, הקורדים זכו להישגים רבים, אני לא נכנס כרגע לסיבוכים עם טורקיה, ורק מתחילים לדבר עליה, כאילו היא בירת דאסטן, או דאשטן. אגב, השם הרשמי שלהם זה כבר דאולה איסלאמיה, כי זה, הם ויתרו על החלקים הגיאוגרפיים. המדינה האיסלאמית, מדברים על זה שרק הטיפול, הכביש שמחבר למוסול, הוא כבר לא בשליטה שלהם, וגם מוסול עצמה היא בסכנה, וגם התחושת המומנטום ירדה. ואם תסתקשיבו להודעות רשמיות, ניתוחי מצב, הגיוסים לתנועה הזאת ירדו מאוד. הם מנסים לעשות מעשה זוועה, אבל יותר ויותר יש סיכולים. הסיכולים הם תוצאה של שיתוף פעולה מודיעיני. שיתוף פעולה מודיעיני תמיד מתחיל צולע, ואחר כך הוא צובר מומנטום. כל שירותי המודיעין מאוחדים במלחמה בהם, ולכן התוצאה היא בסך הכל, אני לא אומר שהסוף שלהם קרב, אבל הם מאבדים תנופה. התוצאה מזה פרדוקסלית, וזה מה שאופייני לעולם הזה, שהם יגבירו את מעשי הטרור האכזריים, וינסו להתפשט לאזורים נוספים. לדוגמה, בסינגפור הם סיכלו פיגוע של רקטות, שזה דבר רגיש על סינגפור. באינדונזיה, זאת אומרת, עצרו חוליה, אתם שומעים על חוליות אפילו בהודו, אתם שומעים בכל העולם. הם מנסים לעשות פיגועים אכזריים, כמו שניסו בצרפת, חדשות הטובות שתפסו אותם. אני לא רוצה שתבינו שאני אופטימי פה, ואני גם לא רוצה לסרטט תמונות ורודות, אבל יש פה אובדן מומנטום, כתוצאה מכך שהעולם הבין שזה בעיה, וכל מי שתמך בהם שינה את עמדתו, והיום למעשה יש חזית אחת מולם, על פי הניסיון ההיסטורי, עד כמה שאפשר לשפוט, שגוף רצחני ככל שלא שיהיה, אין לו בעלי ברית, והוא לבדו מול מערכת כזאת, הוא בסופו של דבר מפסיד. אני חושב שהם מפסידים מומנטום, זה חדשות טובות. אני רוצה לדבר על ירדן ועל מצרים. תראו, ירדן, יש הרבה ניתוחים, מה היא עתידה, מה מצבם. אני חושב שבירדן יש משטר יציב מרשים מאוד בהישגים שלו במלחמה בטרור, ובסיני הדאש התבסס בצורה מסוכנת, ואם תנתחו את ההודעות המצריות, בסך הכל השיגו הישגים מאוד מרשימים, של פגיעה קשה מאוד בדאש. הם איבדו הרבה מיכולותיהם, גם על פי ההודעות המצריות, גם על פי ההודעות שלהם, וגם על פי המצב עצמו. זה הישג חשוב. לו זה היה רק הישג מקומי, אז זה חשוב במידה. אבל מאחר וזה מצטרף להישגים מרשימים בסיני, למלחמה יעילה, מאבק יעיל בירדן, למרות שפה ושם כמובן יש אירועים, וגם בלוב הם נוחלים הפסדים קשים מאוד דאש, ואובדן השטח של מערב עיראק, ואובדן השטח החיוני בגבול טורקיה-סוריה, שזה בעצם צינור החמצן ונתיב המעבר אל אירופה, בסך הכל אני חושב שאנחנו נמצאים היום בתקופה שהפיגועים הרצחניים האלה יימשכו, זה ממשיך להיות יעד מרכזי, לא צריך להיות מופתע משום פיגוע, אבל המאמץ השיתוף פעולה הבינלאומי המודיעיני והמאמץ מולם מתחיל לשאת פירות, גם העולם הערבי, כל מי שחשב אולי כדאי לתמוך וכיוצא בזה, אני חושב שזה נגמלו מזה, ג'בת נוסרה שזה אל-קאידה שינו את השם שלהם, משנה שם, משנה מזל, לא הצליחו לשכנע אף אחד שהם לא אל-קאידה, אתה יכול לקרוא לעצמך יוסי, יעקב, ינקלה, זה אותו דבר, אף אחד לא מתבלבל. גם ברמת הגולן, אתם שומעים מדי פעם על אירועים, אבל בסך הכל מצבם לא טוב. שוב, אני לא רוצה שתהיה פה תחושה שאנחנו מדברים פה על איזה תמונת מצב ורודה, אבל יש פה בהשוואה לכנס הקודם, שהיה לי הכבוד להציג כמה מאפיינים, אני חושב שאנחנו נמצאים במגמת שיפור, אבל עדיין, שוב פרדוקסלי, מזה אני רוצה להזהיר, הם עדיין מסוכנים, מסוכנים מאוד. לגבי איראן, איראן בעינינו, אני חוזר פה על דבר ידוע,
בעיני המדינה, יהיה האיום המרכזי. משום שזה משטר אידיאולוגי קיצוני, נכון שיש ציפייה לבחירות שם, אבל לא יעלה בבחירות שם מישהו מאיזה מפלגה דמוקרטית. רוחני הוא פשוט איש מוכשר שרוצה להעצים את איראן בשיטות שלו, אבל בסופו של דבר יש שם את המדינה בתוך מדינה, שזה משמרות המהפכה והבסיג'. הבסיג' זה מין ארגון של מיליונים שתפקידו לגרום לכך שבדמוקרטיה איראנית, באיראן יש דמוקרטיה, אתה יכול לבחור בין גרוע לגרוע יותר. ולכן רוחני, יש כאלה שמתלהבים ממנו, הוא לא מתון, הוא פשוט חושב שיש עוד דרכים יותר מתוחכמות, ואולי הוא צודק מבחינתו, להעצים את איראן, ויש אנשים מפחידים שם מולו. אבל כללו של דבר, מי שקובע את איראן זה המנהיג, והמנהיגים שם הם נחושים אידיאולוגית להתמודד בהצלחה עם משטרים כמו המשטר הסעודי, יש פה מלחמת חורמה, וישראל היא בראש מעייניהם שאין לה זכות קיום. זה ייקח 15 שנה, זה ייקח 500 שנה, זה לא מעניין אותם, העיקר שזה יהיה. והם עובדים על זה. גם היום עם כל הקשיים הכלכליים מזרימים נשק לחיזבאלסטן ולעוד מקומות במזרח התיכון. והם משקיעים מאמצים אדירים, גם משקיעים מאמצים אדירים בסוריה, אבל זה לא מטה אותם מהכיוון המרכזי. צריך להיות עירים לזה. והגרעין, זה לא נושא הרצאה פה, אבל הגרעין הוא נושא מרכזי. בראיית איראן הם קיבלו דחייה לשיטתם 10 שנים, אולי 15, דחייה בראייתם של 15 שנה זה שום דבר, כיוון שההיסטוריה הפרסית, לא של איראן הזאת, היא מתייחסת לאלפי שנים אחורה, ולכן הם יחכו תמורת זה שהם יקבלו עוצמה כלכלית. אסור לנו להתבלבל, זאת ההמלצה. איראן זה האיום המרכזי, זאת העמדה הרשמית, אבל אני פשוט רוצה לצקת לה את התוכן, וזה כנס לטרור. האיראנים הם מנסים לקיים ולהחזיק תשתיות טרור, חלקם רדומות, חלקם פחות רדומות, בשטחים ענקיים ורחבים. יחד עם איום הטרור, יחד עם האיום הצבאי של הרקטות, פלוס תעשיית טילים מפותחת באיראן. מה זה תעשייה? אני לא אוהב את המילה הזאת, כי היא נותנת רושם. אצלנו תעשייה זה תמיד דבר חיובי. תעשיית טילים זה בניית כוח לפגוע באזרחים ובאינטרסים. אסור להתבלבל בשונה ממה שהיו אולי מתבלבלים בעבר לגבי משטרים כאלה. משטר רצחנים, אידיאולוגיה כזאת מסוכנת, שבונה בעדיפות גבוהה על חשבון האזרחים כאלה יכולות, הוא משטר מסוכן, ולצורך הכנס פה שהוא כנס של טרור, נגד טרור, והוא כנס מסורתי, אנחנו מעלים את זה כל שנה, אני חושב שעדיין המקום הראשון זה הם. אני רוצה להתייחס לתופעה מאוד חשובה שהיא שנויה במחלוקת. דמוקרטיה מול יציבות במזרח התיכון. אני לא אכנס לכל הסוגיה הרחבה הזאת, אני חושב שיציבות זה דבר שצריך להיות יעד אסטרטגי. כל הממלכות במזרח התיכון שורדות, זה נשמע משהו שמרני קצת, אני לא חושב שהניסיונות דמוקרטיים יכולים להצליח במזרח התיכון, במובן הזה שעד כה כל ניסיון כזה הוא רק הביא תוצאות יותר גרועות. לפעמים כדאי לנקוט בגישה שמרנית. זה לא נשמע פוליטיקלי קורקט, זה נשמע לא מתקדם, לא נאור, לא נועז, אבל המזרח התיכון זה אחד האזורים הקשים בעולם, לפחות הניסיון שאני מציע לכם מבחינתי, זה לשמור את הקיים. היום בעולם הערבי, תסתכלו ממרוקו עד בחרן, כווית, סעודיה, אין להם בעיות טרור אמיתיות. אני לא אומר שהם לא מתמודדים עם איומי טרור, אבל אני חייב לחלוק אתכם שהם מתמודדים בהצלחה איתם. זאת אומרת, היציבות שלהם, סדר העדיפויות, אינטרסים כלכליים, אינטרסים אסטרטגיים, אינטרסים מדיניים, בסך הכל ההצלחה שלהם יוצאת מן הכלל. ומדינות שעברו תהפוכות מסוריה, אני חושב שסוריה זה רק שם לצורך שפה משותפת, אין סוריה. לוב היה שם איש נורא, אבל יחסית למה שיש היום, זה בוודאי לא פחות נורא. ולהתמודד עם כל המערכות האלה שנמצאות במשבר חמור, זה קשה מאוד. אני חושב שאנחנו צריכים להתבונן בהתפעלות בכל המדינות היציבות האלה, שלצורך הדיון פה מתמודדות בהצלחה עם טרור, ויש לזה חשיבות רבה מאוד גם לטרור העולמי וגם שיתוף פעולה מודיעיני שמונע טרור, מסכל טרור ונותן פתרונות, היה ויש פיגועי טרור. ולכן הסוגיה הזאת שלא מייחסים לה היא גם לא אטרקטיבית במיוחד, כי היא נשמעת שמרנית לפעמים, אני חושב שכמדיניות ישראל לא צריכה להכריז על שום דבר, בכלל עדיף שכל דבר שנוגע למזרח תיכון, לדברים חיוביים, נשמור על פרופיל מאוד נמוך, אבל בהחלט אפשר להביע את ההתפעלות מההצלחה שלהם. זה קצת נשמע ורוד מדי, אבל אני רוצה להגיד לכם שזאת מציאות שהתפתחה. אני משווה את זה לכנס הקודם ולכנס הקודם קודם והקודם קודם. יש פה מגמה של התפתחות. זה שכל המשטרים האלה היציבים שומרים על עצמם,
זה צריך להיות לקח והשראה לעולם המערבי ולכל מי שמתעסק במזרח תיכון, שזה בערך כל העולם. לגבי הטרור הבינלאומי, תראו, יש לנו הרבה מוקדים. יש את בפקיסטן, יש כל מיני ארגונים, יש פגיעה בהודו, יש ארגונים שרוצים לנקום בכל מיני אחרים, יש מגמות אחרות. הדברים האלה, חבל שאין זמן לפרט אותם, אבל אני רוצה לומר שבסוף אני רואה קשר למה שקורה במזרח תיכון. בכלל, יש כאלה גישות במזרח התיכון, שכאילו תעזוב את המזרח התיכון, יש כאלה מדינות, אז אתה תיפטר מהצרות. היופי של המזרח תיכון שאי אפשר להיפטר ממנו. מי שנפטר מבעיות מזרח תיכון, יכול למצוא את הטרור המסוכן ביותר בטיים סקוואר. מאחר וזמני הגיע לקיצו, זה האיום המרכזי עליי כרגע. אני רוצה לומר כך, שתמונת המלחמה בטרור בכנס הזה הנוכחי של שנה זו, הטיפול בטרור, הן בצד ישראל, שהצלחנו לפגוע קשה בטרור המתאבדים, אפילו הרשות הפלסטינית, שבמסלול של חיכוך איתנו בראייתם, אבל בכל מה שקשור לאיומי טרור, אין להם אשליה מי זה החמאס. כאשר מסתכלים על עזה, הם בונים יכולות, אבל נרתעים מלהפעיל. כשמסתכלים על הצפון, חיזבאללה בונה יכולות, הם נרתעים מלהפעיל. בסוריה נרתעים, יש פה הרתעה, וקבוצה ארוכה מאוד של משטרים ששומרים על יציבות ויכולת פעולה נגד טרור. זה, כשאתה משווה את זה, ובזה אני מסיים, למסכת הרחבה, לסל איומי הטרור, שהולכים ונבנים על ציר היכולות, יש תמיד במודיעין, ציר יכולות וציר כוונות, בציר היכולות יש מגוון מאוד רחב ומרשים של איומים, בציר הפעלת האיום כרגע אנחנו בתקופה נוחה, אבל אסור לשקוט על השמרים אפילו לא לרגע, זה המסר אני חושב שיוצא מפה תמיד בכל רגע, ובזה אני מסיים לפי הזמן שהוקצה לי, ואני מודה לכם מאוד.